עכשיו התחיל. באמת, הכל זה אמונה בקדוש ברוך הוא. כל הדברים הסובבים את האדם, על החיות של האדם, ההרגשות של האדם, בין ברוחניות בין בגשמיות, זה הכל השם יתברך. וכל הקדוש ברוך הוא נותן לנו השגחה פרטית על כל דבר ודבר. אז באמת אנחנו רואים שכתבתי כמה דברים לעניין פורים. שפורים, נשים לב, דווקא מההסתרה בא לנו ישועה מהקדוש ברוך הוא. כמה אנחנו היום נמצאים כל כך בהסתרה כל כך גדולה מהקדוש ברוך הוא, כל הצרות שקורים לעם ישראל. אז דווקא מההסתרה הכי גדולה, דווקא מהמקום הכי נמוך, שם באה הישועה של האדם. כמו שנביא כמה מקרים במגילה, כתבתי לעצמי ככה חיזוקים באמונה. אז אנחנו רואים שמרדכי היהודי, כן, הציל את אחשוורוש, הוא שמע את בקתן ותרש יושבים בשער המלך, והם מתלחששים שם בתרשית, והוא שומע אותם שלוחשים ככה וזה, והוא יודע את השפה שלהם, כי הוא היה בסנהדרין, הוא יודע 70 שפות. 70 שפות הוא היה יודע. והוא הלך והנשיל למלך, שהם רוצים להרוג אותו. כל יהודי שהיה עושה דבר כזה, מציל את טראמפ, כן? מה היה? מצפה, תן לי איזה משהו, תן. איזה 1% שלך, או איזה אחוז ככה בבורסה. מצפה לאיזה מתנה. הוא לא נותן שום, המלך. הצלתי למלך את החיים שלו, רצו להרוג אותו בגדן ותרש. אבו כמונה, הקמצן הזה לא נותן אפילו איזה משהו קטן. זאת אומרת, ככה אדם היה חושב במחשבה שלו, פוגעים הבאים. אז באמת, השתבח הבורא והתעלה שמו, זה היה לטובתו. עם מחשבה שאנחנו רואים את כל ההיסטוריה של המגילה, אם אדם מתבונן שמה, מה רואה בסופו של דבר? שזה הכל לטובה. בסופו של דבר, כל העניין הזה שהוא לא נתן לו את הפרס עכשיו, אלא נתן לו את הפרס רק אחר כך, והנה נדדה שנת המלך, והביאו לפניו את ספר הזיכרונות, ויקרא, כן, שהוא לא, הוא שואל מה זה, לא נתתי פרס למרדכי יהודי שהציל אותי בקתן ותרש, אומרים לו לא. ואת אמא נותן לו בהתחלת הפרס, אז כביכול לא הייתה ישועה לעם ישראל, כלומר איך הקדוש ברוך הוא רואה מסתרות, ובן אדם אומר לעצמו, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לי טובה? כמה עשיתי להשם יתברך, כמה אני עושה, ולמה השם לא נותן לי, רוצים לראות את הצ'ק במקום. אבל אם אנחנו לא רואים את כל הסיפור, פה אנחנו ראינו את כל הסיפור במגילת אסתר, אבל לפעמים אנחנו לא רואים את כל הסיפור של הקדוש ברוך הוא. לפעמים אנחנו רואים רק את ההסתרה. למה לא קיבלתי, הנה עשיתי, הנה חזרתי בתשובה, התחלתי לשמור שבת, כבר קוראים צרות. אז השתבח הבורא והתעלה שמו, הקדוש ברוך הוא יש לו לכל אחד מה שמגיע לו, בין אם זה טוב, בין אם זה רע, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם מה שהכי טוב בשבילו. כמובן אין רע אצל הקדוש ברוך הוא. ברוך הוא זה רק טוב. אנחנו מהפכים את העניין של הרע. אצל הקדוש ברוך הוא זה עונג, משמיים יורד רק עונג. אנחנו מהפכים את זה לא עלינו לנגע, חס ושלום. זה לכן באמת, כן? גם אם אדם מקבל כרגע תמורה, יש לזה דבר, הנה מרדכי היהודי שהציל את בקתן ותרש, במחשבה שלו יכול להיות, בעלה לא, מה זה לא מקבל כלום? אבל הייתה פה ישועה, אחר כך הוא קיבל את הישועה, עם ישראל, כלל עם ישראל קיבלו את הישועה. עוד דבר במגילה, לכאורה מכל 127 מדינות, שבו על זה, מכל 127 מדינות, אחשוורוש הרי לוקח כל אחת ואחת הנערות היפות האלו, הן היו יפות, משוודיה, מאוסטרליה, צרפת, ארצות הברית, מרוסיה, מאוקראינה, מכל המקומות, אחי שיש 120, היו שמים אותה 6 חודשים בשמן המור, 6 חודשים בבשרים ובתמרוקי אנשים, יעני עושים אותה יפהפייה בשביל המלך. מבשמים אותה, כמו שאישה נמצאת, מה זה 6 חודשים, שנה שלמה, היו רק ממרקים אותה בתמרוקים, שתיראי ככה בובה. ובכל זאת הביאו בוחר, ואסתר המלכה. בלי 6 חודשים, לא שמו אותה בתמרוקי אנשים בשום שנה. לא הייתה 6 חודשים. לא, שכולם כלום שום דבר, לא יום אחד אפילו אותה. איך שהוא ראה אותה, והיא תמצא חן בעיני המלך. מי זה המלך? מלכו של עולם זה הקדוש ברוך הוא. מצא חן בעיני המלך, כלומר השתבח הבורא והתעלה שמו, ומצא חן בעיני
הקדוש ברוך הוא נתן מן השמיים שתמצא חן בעיניו. זאת אומרת, אדם יכול להגיד, השם מרדכי, מה הוא אומר? כל בעד עדיין מתלונן. כאילו, הוא התחתן איתה אבל? כן, מה זה התחתן? הוא גוי. נו. אין שם קידושין, אבל... אז הוא היה איתה אבל? זה השאלה. יש מחלוקת בזה. וזה מחלוקת. אבל על כל פנים, בן אדם מה היה אומר לעצמו? כל בר דעת, מרדכי היה בראש סנהדרין, רצה להתחתן איתה. אז איך מרדכי הסכים? הוא היה, המלך יהרוג אותו. יש גזירה לפעמים שאתה לא שולט עליה. אנוס רחמנא פטריה. אבל תראי מה זה. כל בן אדם מה יכול להגיד? מה זה הדבר הזה עד שאני מתקדש? אני ראש סנהדרין, חסר אנשים במדינה שהוא בא דופס לי את אשתי, מה הוא נורמלי? אנחנו יהודים, איפה בורא עולם, חס ושלום, כן? בסרט של האדם הקטן, הוא יגיד, מה זה, אנחנו דתיים, דווקא אותי את אשתי תפסו, מה חסר בנות בעולם, לקח מ-127 מדינות, רק עליי בא בורא עולם, מה אתה רוצה ממני? ואחר כך מה רואים? שהיה בזה עניין. היו צריכים את אסתר המלכה בשביל מה? צריכים אותה. למה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לה סייעתא דשמיא שממך תצא ישועה. מאסתר היה צריך לצאת הישועה. אז הקדוש ברוך הוא לא שואל השאלות. לפעמים אנחנו דברים מוזרים. בית חרדי, ראש סנהדרין, רב גדול, בא לוקח את אשתו, מה זה בורא עולם? דווקא את אשתי הוא לקח. חסר נשים, כי ממנה צריכה לבוא ישועה. אין שאלות אצל הקדוש ברוך הוא. אחר כך הם ראו את זה, אחר כך מרדכי הבין, תראה, עכשיו הבנתי, למה היה כל הסיפור הזה? איזה השגחה פרטית בכל דבר. אבל אחשוורוש לא ידע שהיא אשתו. אחשוורוש לא ידע שהיא אשתו. לא. לא. זאת אומרת, תראו איזה ישועה השתבח, הבורא והתענש שמו. עוד דבר, שקו זכות על אסתר. כולם יודעים שהיא יהודייה, בתוך הממלכה. והיא לא אומרת את הממלכה. ולא רק זה, למה היא לא עוזרת לנו? הוציאו גזירה, להשמיד, להרוג, לאבד כל המנהר והזקן, וזאת יושבת במשתה, ושותה לענבה עם המן ואחשוורוש, יושבת שותה שמה. כאילו מי שמסתכל מהצד אומר, תראה מה זה, שמו יהודייה בפנים, בעולם שלח אותה בתוך שליחה. הם ידעו שהיא יהודייה? מי זה הם? היהודים. חלקם ודאי ידעו, כן. ידעו? היא לא אמרה, אין אסתר מגן, אמר מולדתה באף אחד לא אמר למלך שהיא יהודייה? לא גילו. לא גילו? שמעו בסוד. שמעו בסוד. אז כלומר, רואים במגילה כביכול דברים מוזרים, שאסתר לא מגן טעמה במולדתה, למה לא עוזרת לנו? מה? בסוף הישועה, יפה, אבל בסוף מה השתבח הבורא? שמשם יצא הישועה, דווקא מאיפה יצא הישועה? דווקא מהמשתה, היא ישבה איתם בתוך המשתה, מי שהסתכל מהצד בחדשות שהיו שם הפעם, בערוץ 14, ואיזה ערוצים יש? כל מיני ערוצים למיניהם, מה פרסמו? תראו אותה, לא מתביישת, בוגדת בעם שלה, יושבת שותה איתם במשתה, ומשם דווקא במשתה הזה הייתה ישועה לעם ישראל. דווקא במשתה הייתה ישועה לעם ישראל. כלומר, איך כל המחשבות של האדם, כמה צריך המחשבה של האדם לראות את הדברים הטובים בכל דבר שיש בחיים שלנו. כל הדברים הטובים, כל הדברים, תמיד האדם מסתכל בצורה שלילית על החיים, לא בצורה חיובית. הכל טוב לו בחיים, הוא מסתכל על איזה נקודה קטנה, הנה למה השם עשה לי ככה, אבל הכל טוב לך, ככה דרך האדם. עוד דבר אנחנו רואים במגילה, שמרדכי, איזה אמונה הייתה לו, שהוא לא משתחווה לאמן. כולם קוראים משתחווים לאמן, והוא לא יושב משתחווה. הוא היה עבד שלו. היה עבד שלו. בסדר. אחר כך הוא בסדר, לא משנה, אבל הציבור מסביב, הוא מסתכל על הציבור מסביב, כולם אומרים לו, למה אתה משתחווה? הוא לא אומר להם. הוא לא אמר. למה אתה משתחווה? עכשיו זה סכנה, אתה מסכן את עם ישראל. איש אמונה. מרדכי יהודי. אני יודע שלא צריך להם, לא משתחווים רק לקדוש ברוך הוא. אני משתחווה רק לשם. ומזה הייתה ישועה, משם יצאה ישועה. בזכות שהוא לא ישתחווה, אז יצאנו ישועה, אם חס חלילה חס שלום, כל עם ישראל משתחווים, זה היה חס שלום כליה, לא עלינו, על הגויים. אז תראו מה זה, בכל דבר שאנחנו רואים במגילה, זה נראה לנו מוזר, ואנחנו לא יודעים למה ככה ולמה ככה, כל הסתרה, בסופו של דבר רואים את הישועה של הקדוש ברוך הוא. גם רואים בהתחלה מה כתוב במגילה, אחשוורוש אומר שבאים אליו, אסתר אומרת לו, למה ככה עשית? זה העם שלי. אז הוא אומר שכתב שנכתב על ידי המלך ונחתום בטמאת המלך, אין להשיב, נגמר הסיפור. תופס את הראש, אין שום דבר אצל הקדוש ברוך הוא.
אז הוא מציע, הוא אומר לה, אתה יודעת מה? יש לי רעיון בשבילכם. קחו, אני מתיר לכם, אני אכתוב בטבעת שלי, שמותר לכם להתנגד ולהרוג את מי שיהרוג אתכם. זאת אומרת, אתם גם תוכלו, קחו, תכתבו בטבעת המלך, שמי שיעשה לכם לא טוב, אתם תוכלו להגן על עצמכם וגם תהרגו אותם. ברוך הפך את הכל, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למה יצא גזירה של העבד? כדי שעם ישראל בעצם יהרגו את העמלקים, זה העמלק, שיהיה להם זכות להרוג את העמלק. כי הכיסא של הקדוש ברוך הוא לא שלם, והשם של הקדוש ברוך הוא לא שלם, כי יד על כסיה מלחמה להשם בעמלק מדור. כלומר, השתבח הבורא ויתעלה שמו, הקדוש ברוך הוא יש לו מטרה שאנחנו בידיים שלנו נפרק אותם. אז בהתחלה הייתה גזירה להשמיד להרוג, שאז אנחנו רוצים להשמיד אותנו, שגם אנחנו נקום. אנחנו נרצה להרוג אותם. אם יגידו לנו, אם היו בהתחלה, המלך היה אומר, יש לכם רשות להרוג אותם, אין לך כל כך ציסה. כמו מי זה? שאול המלך, המלך תהרוג, הוא ריחם עליו. שבאים להרוג אותך, אתה כבר לא מרחם. הוא אומר, אתה בא להרוג אותי, אני אפרק אותך. קשה מאוד לבוא לבן אדם להרוג אותו, אם הוא לא עושה לך כלום, יש לך רחמים, אתה מגלה רחמים. אז הקדוש ברוך הוא מן השמיים עשה גזירה שהם יקומו עליך, כדי שאתה תצטרך לקום אליו בלי רחמנות, שתהרוג את העמלקים, שלא יקרה חלילה כמו שאול. זאת אומרת, הכל לטובה, כאילו גם הגזירה הראשונה יש בה משמעות, ולא סתם להפחיד אותך. אתה אומר, כל דבר במגילה יש בזה דברים טובים. וככה בחיים של האדם, כל פרט שקורה לך בחיים, אפילו דבר שבעיניים שלך נראה לא טוב, למה ברולם עשית לי את זה? למה עשית לי את זה? אני רואה את זה בתור דבר, איזה טוב יש בזה? אתה לא יודע. נסתרות הן דרכי האל. כל הנסתרות של הקדוש ברוך הוא, כל מה שקדוש ברוך הוא עושה, יש בזה דברים שאי אפשר להבין אותם. אני עובר קצת עכשיו איזו תקופה קשה, ואני אומר לקדוש ברוך הוא, כאילו, לפעמים אתה אומר לך, כאילו, למה אתה עושה לי את זה? אני רוצה יותר ללמוד תורה, אני רוצה יותר זכות הרבים, אני רוצה... כאילו, אתה חושב לעצמך, ואז אני אומר לעצמי, תרגע, אדון דניאל, יש פה בורא לעולם, שהוא מחליט מה טוב, אתה לא מבין מה טוב בשבילך. גם מה שאתה חושב שזה רע בשבילך, זה טוב בשבילך. כי עץ, כן? עץ שרוצים עכשיו לקחת, להרים עץ, אתה רוצה לשתול, מה קורה לגרעין התהליך שלו? דווקא שהוא מרכיב, ככה גודל העץ. אם הגרעין לא מרכיב, העץ לא גודל, הזרע אם הוא לא מרכיב, הוא לא גודל העץ. שמעתם? כלומר, דווקא מהסירחון, יש שם ישועה. גם ככה, איך בא ילד לעולם? היא טיפה סרוחה. למה שזה יהיה מסריח? למה שיהיה לו בוסם של... איך קוראים לפסמים האלה, כן? כל פעם שיהיה בוסם, שיהיה ריח נעים. שנל. למה לנו ריח נעים? לא, כעת בוך אמר, אתה תדע לך, שדווקא מדברים שאתה חושב שיש בהם סירחון, דברים לא טובים, יצא משם דבר טוב. יצא לך ילד, שתבח בו. היא טיפה סרוחה, גודל שם ילד. רמח איברים, שסה גידים, בוכה, מעניק לך חום ואהבה. אתה רואה ילד, אתה מקבל חיות, אתה מקבל שמחה. דווקא משם, והדבר הכי שנראה לך כאילו מה? שמה כמוך, תהיה לך ישועה. כלומר, דווקא אפילו לפעמים. כלומר, מה קרה? הכל בסדר? מה קרה? באמת, תראו מה זה, השתבח הבורא ויתעלה שמו. דווקא מהמקום שאדם נמצא במשבר, שם תצמח לאדם ישועה. אל תפחד. אתה תתחזק מנפילות גודלים. דווקא כשאתה בנפילה אתה גודל, אתה יותר מתחזק, אתה יותר מחוסן. ילד קטן שבא ללכת, כן? אם אתה כל הזמן תחזיק אותו יד ביד, הוא לא ילמד ללכת. תן לו ליפול. שאל את הרופא, הרופא יגיד לך, אוי ואבוי, אל תשים אותו כאילו בידיים, תיקח אותו, תן לו ליפול, תן לו להרגיש ביטחון עצמי. ברגע שאתה לא נותן לו להרגיש ביטחון עצמי, חס ושלום, הוא יכול להיות נכה. המוח שלו מה משדר? אני לא יודע לבד. הנה עוזרים לי. אני לא יודע לבד. לא. אתה הולך, נופל, טיפול, לא משנה. אבל המוח מבין מה? אני צריך ללמוד לבד ללכת, והמוח לאט לא מתפתח. כלומר, מהנפילה הוא לומד ללכת. כל דבר זה ככה בחיים. הנפילה הזאת היא מעלה אותך, אל תתייאש אף פעם. הקדוש ברוך הוא מצמיח אותך. מה אנחנו רואים עוד במגילה? דבר מעניין, אסתר הייתה ירקרוקת. כלומר, היא לא הייתה יפה. השם שם עליה חן. השם מצא חן. זה לכל הרווקים. אדם שהוא רווק, שאומר לעצמו, תראה איך אני נראה, איזה מכוער אני, או שאישה אומרת, איזה מכוערת אני, תראי את החברה שלי. אני עד. אני אומר לכם, פגשתי חבר מילדות. הוא היה הכי יפה בכיתה.
אני אומר לכם, הכי יפה, הכי מוצלח, יש, אני לא יודע אם זה שיש שם את זה בבתי ספר, מלך הכיתה, מכירים את זה? מלך הכיתה. הוא ככה היה. פגשתי אותו שהיה לי בן פורת הספר הרבה כבר ילדים, פגש אותו ברחוב. הוא ככה, הוא היה לי חתימת זקן וזה, הוא ככה הוא נעצר. הוא אומר לי, דניאל, נכון? תראו, כן. אמרתי את השם שלו, לא רוצה להגיד את השם אמרתי את השם שלו, הוא אומר, חיבק אותי, איזה יופי לראות אותך ככה, אני שמח. איך התחזקת? מה נשמע? אני שואל אותו, מה שלומך? נו. אני אומר לו, איפה אתה גר? אתה נשוי? הוא אומר לי, לא, איזה נשוי. הייתי בן 35 אז. משהו כזה, 35, 36. ואני לא נשוי. הכי יפה שבכיתה, הכי מוצלח. אין לך סיכוי אפסי שהוא לא התחתן. ואתה צריך לחטוף אותו בגיל 20, צריך לחטוף עלינו כזה. היה לו כישרונות מאוד טובים. ובורא אמר לך, נשמה, זה לא קשור ליופי. זה לא קשור לכישרונות. זה לא קשור אם אתה מקובל בחברה. הזיווג זה ממני, אתה צריך לעשות השתדלות. אתה צריך לחפש את האישה, אבל תדע לך, ממי זה תלוי בקדוש ברוך הוא. פתאום רואה איזה אחד מכוער בכיתה שהיה, לא מוצלח, ילד אחי שהיה יושב בכיתה בפינה, אף אחד לא מדבר איתו, פתאום מתחתן בפני כולם. למה שהם עושה את זה? אומר לו, אדוני, תדע לך, דווקא הוא, אני אראה לך שאתה הכי לא מוצלח הוא יתחתן. הכי לא זה. למה? כי אני קובע בסופו של דבר. ככה השם עושה. ככה השם עושה, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מהפך, אתה רואה פתאום איזה אחד לא מלומד, אנאלפבית. מה זה מוצליח? כל מה שהוא נוגע זה נהיה כסף וזהב. אתה רואה אחד מלומד, למד באוניברסיטה בר אילן, סיים כמה תוארים, יושב בבית. כל עבודה שהוא נוגע לא הולך. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תעשה השתדלות. אבל אל תאמין בהשתדלות שלך. אל תאמין בהשתדלות שלך, תדע לך, כל מה שאני נותן לך, כל מה שיש לך זה ממני. הכל זה ממני. ההצלחה שלך, הבריאות שלך, הילדים שלך, הבית שלך, הכל זה ממני. וזה מה שקודם בו לפעמים נותן לנו קצת אכזבות כדי להבין, אדוני, אני פה, אני נמצא פה. שום דבר לא שלך. זה מה שקודם בו הוא מעורר אותנו, אל תשכחו אותי. אל תשכח שההצלחה שלך תלויה בי. זה לא בך, השכל שיש לך זה לא שלך. כי לא עלינו ולא על אף אחד. משהו הכי קטן, והבן אדם, יש לי משפחה שלי, לא האמנתי לראות אותו, שמשמור לו עלינו. יש לו אלצהיימר, בגיל מוקדם, 50 ומשהו. הוא לא מכיר את הילדים שלו, הוא שם אותו כבר באיזה, למה? כי הוא התחיל כבר, יום אחד הוא הרביץ לילד, לא הבין מי זה, נכנס הביתה. אז שם אותו כבר במוסד. לא יודע, אתם לא זה אף אחד. ככה, יושב לי מטפל, ראיתי אותו ככה, אמרתי, שתבח עבור ביטל שמו. כמה אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה. כמה אנחנו צריכים להגיד להשם יתברך על כל דבר ודבר, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, לא יודע כל דבר מובן מאליו, השכל שלך זה בור עולם. אם הקדוש ברוך הוא שם לך שכל עכשיו, אתה בריא, ברמה חבר הזה גידי לך כמה צריך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה. נכנס אדם קוץ ועץ במועלם. האדם כבר, כל מה שהוא נוגע זה כבר לא יכול, לא זה, כל השם יתברך. וזה אנחנו נמצאים בתקופה של הסתרה. לא צריכים להבין את זה. תקופה של הסתרה שקצת לא הולך. וקצת יש בעיות בריאותיות, בעיות בפרנסה, ניסיונות, אבל זה הכל דמיונות. הכל דמיונות, כי אצל הקדוש ברוך הוא, אמרתי לכם את זה כמה פעמים, לתקוע מסמר בקיר ולהביא לך בית או להביא לך דברים הרבה יותר גדולים, זה בדיוק אותו דבר לקדוש ברוך הוא. אין הגבלה אצל השם יתברך. בדמיון שלנו יש הגבלה. אנחנו חושבים שאם לתקוע מסמר ולהביא בית, אבל אצל השם יתברך אין לו הבדל. זה מה שצריכים להבין תמיד, תמיד, תמיד. אצל השם יתברך אין לו הבדל, אין לו שום דבר. אז זה באמת כל הזמן האדם צריך תמיד, תמיד, תמיד להשליך על הקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא אומר לך? שימו לב, אנחנו אומרים בפסוק, השליך על השם, הוא יאהבך והוא יכלכל לך. מה אומר השם יתברך? תשליך עליי. מה, אם תשליך עליי, אני אוהב אותך, מישהו, אתה יכול לבן אדם, אתה אומר לבן אדם, תעשי טוב, אחי, קח לי את העתיק גב שלי. ובן אדם יגיד לך, תביא את העתיק גב שלך, אני אוהב אותך, אני אכלכל אותך. אז לא, אחי, אני אחרי 5 דקות צוחב לך, אתה מצל אותי? חסד, קח, תסחוב אתה. הפוך, נשמה טובה. כל עתיק הגב שיש לך בחיים, כל הצרות שיש לך, תשליך עליי. מה, אתה לא מבין? אני אוהב אותך יותר, אני אכלכל אותך יותר, אתה לא מבין? אל תחשוב שאני לא יכול לעזור לך. אני אומר, אני אתן לקדוש ברוך הוא לעבוד קשה, אני אעבוד שעות נוספות. זו, איך השם ייתן לי את הכסף הזה?
אם אני לא אעבוד שעות נוספות, מאיפה יהיה? אתה בעצם צמצם את השם יתברך, הפוך, הוא אומר, את השעות נוספות, תשליך עליי. הוא יאהבך, אני אחלקל אותך. בוא, תאמין בי, אתה לא מבין, למה אתה עובד כמו חמור? עשי השתדלות, אבל אל תעבוד כמו חמור. שהבן שלי קיבל דוח 1,000 שקל, אז אמר לי, תחזק באמונה, תחזק באמונה. עכשיו אמר לי לפני כניסה למשפט, אז אמרתי לבן שלי, תגיד לי, אתה מאמין חזק בקדוש ברוך הוא שיעזור לך? אמר לי, כן. אמרתי לו, טוב, תגיד עכשיו, קדוש ברוך הוא, אני עשיתי את שלי, עכשיו אתה תעבוד בשבילי. נכנסנו, דקה וחצי, דיברנו עם התובעת. אמר, טוב, הסתכלה על זה והבאנו לתמונות, היא אמרה לי, טוב, אנחנו מבטלים את הדוח. תראה מה זה, ביטחון באמונה בהשם. ככה אמרתי, כאילו, קדוש ברוך הוא, אני את שלי סיימתי, מאמין בך, עכשיו אתה תעבוד בשבילי איתו. זה נקרא שהאדם בא לאמונה, הוא זוכה. אתה משליך על השם, אתה נותן כוח, תנו עוז לאלוקים. אתה בא באמת בביטחון, בביטחון בפה שלך, אני אדבר, אני אעשה, אני אלך לעירייה. שלא, תעשו השתדלות. תדע לך, שלפעמים אתה מבין מישהו, אתה אומר, אני אביא את ההוא, כי הוא יודע לדבר טוב. פתאום הוא בא, עשה לך רק צרות, הבאת אותו. היית מביא איזה מישהו אילם, היה יותר טוב. למה? משה רבנו, מי שמו מנהיג? מגמגם, חסר לכדור, למה שם אותו מגמגם? בדווקא. הוא אמר, מי שם פה לאדם? אומר משה רבנו. או מי ישום פה לאדם? מי? אני. אם אני מעשית אותך מגמגם, זה בשביל ללמד את עם ישראל דרך בחיים. גם כשאני ארצה שאדם יצליח, הוא יהיה מגמגם וכולם יאהבו אותו. ולומר זאת שאדם שהוא כזה פרופסור ויש לו פה והוא יודע לדבר עם הידיים, אם אני לא רוצה שיאהבו אותו, לא יאהבו אותו. אני נוצא את האדם חן, אני נותן לאדם כושר בביטוי שאנשים יאהבו אותו, אפילו אם יש לו פה מגמגם. זה הכל השם, משה רבנו הוציא אותנו ממצרים שהיה מגמגם. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות לרפות אותו? תרפא אותו, לא יפה לבוא למלך. תחשבו שעכשיו טראמפ, אנחנו שולחים איזה נציג מהארץ, איזה מישהו מגמגם שידבר עם טראמפ. נכון, אנחנו לא נעשה את זה לכתחילה, אנחנו נביא לאדם שהוא יודע לדבר, לא נביא איזה מישהו, יגיד לו, סליחה, עם כל הכבוד אליך. אנחנו אומרים, לא, נשמע, אצלי זה לא ככה, אתה לא מבין? אצלי זה לא ככה. אצלי זה הכל אמונה. גם אדם שיגמגם, גם אדם שלא יודע להביע את עצמו, אם אני ארצה שהוא יצליח, הוא יצליח, וזה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לראות בתורה. שלחתי את משה רבנו שהיה מנהיג של עם ישראל, המנהיג שמדברים עליו כל יום. שלחתי אותו מגמגם, אתה למה לא ריפאתי אותו? כי ככה אני רוצה להראות לך שאתה יכול להצליח בכל מצב בחיים. גם שאתה מגמגם לא עלינו. ותדעו לכם, שימו לב שאנשים שלא עלינו, שאין להם רגליים או ידיים, הוא נותן להם את החוש במקום אחר. ברוכים הבאים. הקדוש ברוך הוא נותן להם במקום אחר. אני מכיר מישהו שיודע לצייר עם הידיים יותר מצייר, אני לא יודע, אתם יודעים איך הוא מצייר? הרגליים. עם הרגליים! לא עלינו השם ישמור, היה במלחמה, והוא התחיל את החוש, הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח במקומות אחרים. איזה כוח? מישהו פעם חושב שהוא יכול לצייר עם הרגליים? למה? כי בשכל שלך אתה אומר, נראה לך? אתה מצמצם! הוא אומר, אם אין לך, אתה תדע לך בכל מקום. גם שאתה מגמגם, גם שאין לך משהו זה, אני אתן לך הצלחה אם אתה יהיה לך כוח רצון. אם יש לך כוח רצון ואמונה בקדוש ברוך הוא שאתה יכול לעשות הכל, כי הקדוש ברוך הוא אין לו הגבלה, אתה תצליח בזה. אבל אם אתה בא מלכתחילה, אתה אומר, זהו, לא לי אלמוני מוכשר, אתה יכול להצליח בהכל. אין גבולות לאדם. כמובן, אני לא יכול שיהיה לי עיניים ירוקות, אומנם היום כן, יש עדשות כן, אבל סתם, כן? אדם שהוא גבוה, שי נעמון גבוה, אני לא יכול להיות גבוה, אני לא יכול לבכות על זה, זה מה שהשם ברא אותי. אבל דברים שאתה כן יכול לעשות, אין לך מעצורים. זה הכל עניין של מה? מוטיבציה ורצון ואמונה בקדוש ברוך הוא. זה הכל השם יתברך. וגם רואים את זה בתיבת נוח. שימו לב, בתיבת נוח, תיבה של נוח, זה נראה כאילו, נשמע כאילו, מה היה שם? קרשים, נכון, שמו זפת, זה הכל בשביל מה? מה זה זפת? בסדר, אתם יודעים איזה מבול, מה זה היה? איזה מים? אני בבית שלי סגרתי איזה סתימה עם סופר 7, אמרו לי, תשמע, תקנה סופר 7, זה הכי טוב, סגרתי את זה, נכנס לי עם הגשם החזק, נכנס שם עוד טיפות. שם בזפת, כן, שמו זפת על התיבה, היה שם מבול רציני, אופק, איזה מבול היה בתיבה, היה שם עגה, היה רב חובל, ספנים, כלום לא היה בתיבה. נכנסו לתיבה, מי? הקדוש ברוך הוא מעניק את התיבה. הקדוש ברוך הוא, שמעתם את הקדוש ברוך הוא מעניק את התיבה. במשך 40 לילה, התיבה היה מבול רציני. מי מנהיג? מה לא קרה כלום? כי ההנהגה של השם יתברך, אמונה בהשם יתברך. לעומת זאת הטיטניק, שהיה שם יותר מ1,000 ספנים, היה שם ממש זה, כן? הטיטניק, הראש העמידה בפני הכל.
והיה שם הרב חובל, אחד הרב חובל, ובסופו של דבר נקראו באיזה קרחון, ובוא, לא אני לא אף אחד, אמרו, שהבנתי לפני שהוציאו את הספינה שאיתן, אמרו, בחיים הספינה הזאת לא יכולה לטבוע. היה מחקרים שבחיים, כדור אמר, מה אתם חושבים? אתם בני אדם, אני אקבע אם היא תטבע. תיבת נוח שלא יש שם לא הגה ולא כלום. למה? כי אתה שולח, כשאתה יודע שההגה נמצא בידיים של השם יתברך, אתה תצליח בחיים שלך. כשאדם כל הזמן בנסיעה באוטובוס, הוא כל הזמן, מכירים את האלה שמפחדים זה אחי, אתה אומר שתשחרר אותי, אחי, יש לי, אין לך ברקסים, יש ברקסים רגע. יש כאלה עושים לטיול, נהנים, סומכים על הנהג, הוא נותן, יש כאלה מפחדים. ומי אתה רוצה להיות בחיים? כמו זה שמפחד כל הזמן, לא. אתה צריך להיות כמו במטוס, בטיסה. שים את הזה על העיניים, תהיה רגוע. כן, יפה. זאת אומרת, אדם, גם בחיים שלך, אתה רוצה להיות רגוע בחיים, רוצה שיהיה לך שלוות הנפש, לסמוך על הקדוש ברוך הוא, סמוך על השם. תן לה לקדוש ברוך הוא, יש לו רגע בידיים, יש לו ברקסים, כן, גז. אל תהיה תמיד זה שרוצה, אני אעזור, אני אעשה. שמה, יש בורא לעולם. אתה תעשה את ההשתדלות שלך בחיים. אבל את ההגה, תשאיר בידיים של הקדוש ברוך הוא. מי שמשאיר את ההגה, תדעו לכם, בידיים של הקדוש ברוך הוא, אין לו תקלות. אם אתה כל דבר שאתה עושה בחיים, אתה משייך את זה לקדוש ברוך הוא, אין לך תקלות. יוסף על מה הצליח? כל הזמן אמר, השם שגור רע בפיו. השם מצליח בידי, השם מצליח בידי. כל הזמן השם מצליח בידי, בגלל זה יוסף הגיע לדרגות גבוהות. מי שתולד את זה שאני בן אדם גדול, אני חכם, אני, אחרי לאופ, הקדוש ברוך הוא מוריד אותו הכי למטה שיכול להיות. אין אני. יש רק אני השם אלוקיכם. הכל באדם של הקדוש ברוך הוא. כמה אנחנו צריכים באמת להבין שכל יהודי ויהודי, הישועה נמצאת אצלו. כל יהודי ויהודי, לפעמים אנשים מחפשים ישועה במקומות אחרים וישועה, לפעמים אנשים מבולבלים. כשאדם יש לו צרה, תדעו לכם כלל. אז הוא רוצה לעשות הכל. הוא הולך לציון של זה ולציון של זה ולרב הזה ולרב הזה ולרופא הזה ולרופא הזה, מבזבז מלא כסף, ואז הוא אומר, כולם שקרנים, כולם. ככה אדם. ככה הישועה נמצאת סליחה לפעמים. לפעמים תיקח את הסידור, תפילת 18, מילים פשוטות, במינו של עולם. עושה תרחם עליי, תראה איפה אני נמצא. במילים פשוטות, לפעמים אדם יקבל ישועה אצלו. איש, סיפור עם מודיני. הקוסם מודיני קורא לו, לא שאני טועה בשם, משהו כזה. אודיני. סיפור עליו שהוא היה יכול להשתחרר מכל כבלים שהיו שמים עליו, כל אזיקים, סוגרים אותו בתוך איזה מקומות, הוא היה משתחרר. בתוך מים שמו אותו עם אזיקים. הוא השתחרר בכל סיטואציה שהייתה בחיים, הוא ידע להשתחרר ממנו. יום אחד מה עשו? הוא התגאה הוא התגאה למשטרה ובבית כלא על איזה הסוהרים, אמר להם, אני גם תשימו אותו בית הסוהר, אני אוכל להשתחרר. עשו צחוק איתו, הוא ככה עושה, אם אחד בואו נתפוס אותו. בלילה, תפסו אותו בלילה, ידעו איפה הוא הולך בבית, תפסו אותו שם, עסקו אותו באזיקים, ובאמת שמו אותו בכלא. מעשה אמיתי שקרה עם מודיני הזה. לקחו אותו, שמו אותו בתוך בית הכלא, ועשו איתו במשחק. הרכיבו דלת עם מנעול שבלתי אפשר לפרוץ אותו, כאילו הם מכירים הרי את כל התכסיסים של העבריינים שיש להם כל מיני כלים כאלה שיכולים זה, עשו ממש מנעול כזה שכל הזיזים שלו וכל נמצאים למעלה שאי אפשר להגיע, וסגרו את הדלת עליו. וצוחקים, אמרת, אודיני, אתה אמרת שאתה יכול להשתחרר מהכלא, בוא נראה אותך גבר עכשיו. שם אותו בפנים, תוך המקום הזה. הוא הוציא את זה שלו, כמו שהיה לו כזה, כמו זה, וכל מיני כאלה דברים, התחיל לשחק, עובר 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, הוא מתחיל להתייאש, מנגב את הזה, אומר, לא יכול להיות, מה הם עשו פה? הוא מתחיל עוד שחק, בכל מיני זיזים בתוך הדלת, בתוך המנעול, לא מסך, עובר חצי שעה, עוברת שעה, הוא כבר ככה מיואש, מציאו, מנגב את הזיעה שלו, הוא אומר, די, הרגו אותי. בתוך הייאוש שלו פתאום הידית של הדלת, הוא פגע עם המרפק שלו בידית של הדלת, ופתאום בום, הוא נופל אחורה, הדלת בכלל פתוחה. הידית פתוחה. הם עשו איתו משחק פסיכולוגי והתחילו לצחוק, הוא יצא, ואמרו לו, אודיני, עשינו לך תרגיל, הדלת בכלל, אם היית פותח אותה, הייתה פתוחה, אתה יושב משחק עם כל מיני זיזים. אתה רואה שאתה לא מצליח. מה לומדים מכאן? זה סיפור יפה. לומדים מכאן יסוד גדול, לפעמים אדם מחפש את הישועה, משתגע, מבזבז אדם אנרגיות שליליות, לעשות ככה, אולי אני אעשה ככה,
מתחת לאף שלך יש חתמה, אמונה וביטחון בהשם יתברך. כשאדם נמצא במצוקה, כשאדם נמצא במקום לא טוב, תדע לך, הדבר הכי גדול שיביא לך בחיים, זה האמונה בקדוש ברוך הוא. זה לא במצוקה, זה החוכמה, זה לא... לא משנה, בכל הזמן, אני אומר מצוקה. לא להיות בקשר עם השם רק במצוקה, להיות בקשר עם השם כל הזמן. למה אני אומר מצוקה? כי לצערנו הרב, הרבה אנשים היום במצוקה. אז אני אומר, אתה צודק, בכל מצב בחיים, גם כשאדם טוב לו, צריך לאחוז בקדוש. בדרך כלל, לצערנו הרב, אנשים נאחזים דווקא במצוקה. אתה צודק, כל מצב בחיים... בן אדם קשה לו לפתוח את הפה ולדבר עם השם ברגע שטוב. נכון, נכון, דווקא בזמן שאדם טוב לו, דווקא השם רוצה שנדבר איתו. אבל אני מדבר בכללית. כלומר, אדם שנמצא במצוקה, אדם שטוב לו בחיים, כל דבר שקורה לך בחיים, תייחס את זה לקדוש ברוך הוא. תמיד תהיה עם השם יתברך, וזה ההצלחה הכי גדולה. וזה בעצם הפורים שלנו. הפורים, שהתחלנו בהתחלת השיעור, זה הכל נראה חשוך, הסתרה, מה קורה שם, למה לא מצליחים, להשמיד, להרוג ולאבד כל מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, זה עם החשמים האיראנים, זה אותו סיפור. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. נראה לי, אני דעתי בי"ג באדר, בדיוק אין לנו מלחמה איתם. בתכל'ס זה המלאקים, זה מה שנראה. בי"ג באדר, יזכה לישועה. המלאקים, הקדוש ברוך הוא יערור, כן, ישלח להם איזה זה, טילים, עניינים, וישתבח הבורא, יהיה לנו ישועה. הלוואי, בעזרת השם. אז מחכים. זה מה שנראה, זה לא... מצפים. טוב, בואו קצת הלכות. אז לגבי פורים, יש לנו 4 מצוות, נכון? באותו יום של פורים כמה מצוות יש לנו? רגע, הכל מתחיל במם. יש לנו את המקרא מגילה בלילה וביום. בלילה זה מדי רבנן, קריאת המגילה. מה אכפת לי אם זה מדי רבנן? כי ספק אם קראתי את המילה הנכונה או לא קראתי את המילה הנכונה, יצאתי ידי חובה, לא צריך לחזור על המגילה. וביום זה מדברי קבלה, לכן אם הסתפקתי, אם קראתי את המגילה בצורה נכונה, אפילו מילה אחת, צריך לחזור, כי ספק דאורייתא לחומרא. כל דבר שהוא מדברי קבלה כדברי תורה דמה, כאילו דבר תורה, ולכן ביום, אם הסתפקתי, אז אני חוזר על קריאת המגילה. אז זה לעניין קריאת בלילה וביום קוראים את המגילה. גם נשים צריכות לקרוא את המגילה. לכן גבר שאשתו לא קורא את המגילה, צריך להביא לשליח ציבור שיקרא, או שיש קריאה לנשים, אחר כך הוא ישמור על הילדים, ואשתו תלך לשמוע את הקריאה של הנשים. גם ילדים מגיל חינוך, הם יכולים לשמוע את המגילה, אלא אם כן הם לא יודעים לשבת בבית הכנסת. אם הם מפריעים לציבור, אז כמובן שישאירו אותם בבית. אבל אם הם יודעים לשבת כמו שצריך, כי זה קצת קשה לשבת הרבה זמן, אז תביא אותם לבית הכנסת, תשמעו קריאת המגילה, כי יש מצוות חינוך לחנך אותם. אז יש לנו את מקרא המגילה ביום ובלילה, ואחר כך יש לנו את ביום, יש לנו עוד 3 מצוות. איזה 3 מצוות? משלוח מנות מתנות לאלוהים ומשתה. כלומר ביום, אחרי שאנחנו קוראים את המגילה, יש מצוות ממתנות לאביונים, כי אומרת הגמרא שעיניהם של עניים נשואות לאחר קריאת המגילה. רוצים שיהיה להם כמו שצריך, יהיה להם בשר ודגים בסעודה ויין. אז אל תתקמצן, צריך להביא, הרמב"ם כותב שעדיף להביא יותר מתנות לאביונים מאשר משלוחי מנות. ודווקא הפוך אנחנו משקיעים. במשלוח מנות אשתך שולחת אותך לסופר, אתה ממלא עגלה וחצי, ב1,000 ומשהו שקל, ולמתנות לאביונים מתקשרים לרב, הרב, ב20 שקל יוצא? איתנו בכולל, פרוטה, מה זה פרוטה? 10 אגורות, אם אתה מסתכל על הכסף, מסתכלים לפי הכסף, דין תורה מסתכלים על הכסף, אז יצא לנו 26 אגורות, סתם יש ולתת כמה זה גם מדין, מהדין, כמה צריך לתת מתנות לאביונים, לכל אביון, סעודה. לא סעודה, לתת לו 10 אגורות מספיק, מן הדין. 2 אביונים, כל אחד 10 אגורות, זה מעיקר הדין. כאן עיקר הדין, אבל ההלכה, הרב עובדיה כותב שעדיף להרבות בזה ולתת לכל אחד לפחות, כן, שיהיה לו ל2 סעודות ביום. כמה זה 2 סעודות שאוכלים? מנה פלאפל כמה עולה, אני יודע מה, 10 שקל? אז זה 2 אביונים, כל אחד 10-10. אבל דווקא שם הרמב"ם כותב, היא הרבה יותר במתנות לאביונים, לא במשלוח מנות. גם הילדים צריך לתת? כן, גם ילדים, מי שיכול... גם ילד קטן? ילד קטן, אם הוא פחות מגיל 13, אז אפשר להביא לו כזה כמה גושים. אבל פעם, לא לעשות את החשבונות האלה. סתם אני שואל, גם הילדים צריך לתת? אני, גם בזכר למחצית השקל, אני אמרתי, אני נותן הכל. למה? לא עשיתי את החשבון, עם מע"מ, בלי מע"מ,
וכי הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר זה חוזר, זה לא משנה. זה מה שאני אומר, זה חוזר וזה רק ניסיון שטותי. הנה, אמא, בלי מה אמרתי, שטויות ממר. אני רוצה לתת מה שכתוב, מה ש-86, לכל הילדים ולאשתי, ולא חצי שקל פה, חצי שקל, לא מעניין אותי. כשאדם נותן צדקה, יש חידוש, שמעתי את זה מהאבא שלי, שהוא שמע את זה מהרב ניסן. כפרה, מה? שמו איזה חידוש יפה, הוא כתב, הוא אמר, חידוש מאוד יפה, אהבתי, מה שאני אוהב, אני מוסר עליו. פרשת תרומה, מה כתוב? ויקחו לי תרומה. מה רש"י כותב? הרש"י הראשון. משלים. לשמי. מה זה? מה זה ויקחו לי תרומה לשמי? למה יש מישהו נותן תרומה לא לשם השם? מה זה לשמי? חזק מאוד. אומר הרב, כשאדם נותן תרומה לעני, יש שם את שם הוויה. נכון? י' כ' ו' כ'. איך י' כ'? הפרוטה שאתה נותן זה כנגד היוד. נכון? החמש אצבעות שלך שאתה נותן אותם זה 5, זה ה' בשם הוויה. היד שאתה פורס אותה זה הו', אז יש לנו י' כ' ו', והעני שפותח את היד זה עוד ה', עוד 5. זאת אומרת, נהיה פה שם הוויה. אז מה זה לשמי? חזק הוא אומר שאם אדם מהפך בזה, קודם כל העני פושט את היד, אתה מהפך בשם השם, איך זה מתחיל? זה מתחיל 5, ה', אתה מהפך בשם השם, ו', כאילו הפכת בשם השם. מה זה? ראית בסוף, זה לא צריך להיות ככה, אתה מהפך בשם השם. אז אומר הרב, לשמי, שאתה נותן תרומה, תקדים את העני. אל תחכה שהעני יפרוס את היד, לשמי תיתן. מה זה לשמי? כמו לומר, בשם שלי, י' כ' ו' כ'. חזק. כלומר, בשם השם, לפי השם, בשם הוויה, לא הפוך, אל תהפך בשם שלי. אז זה באמת, אדם צריך להקדים את העני, לא לחכות מה, למי להביא, כן להביא. הקדוש ברוך הוא מבטיח, כשאדם נותן, אף פעם לא, מה אתה אומר? שואל, רוצה לשאול. מחצית השקל, אם יש לי ילדים גדולים, 26, 24, 20. הם צריכים לתת בעצמם. בעצמם או אני בדרך כלל... עוד פעם, אם אתה צריך להגיד להם, אם אתה אומר להם שאתה נותן בשבילם, מצוין, בסדר. אין בעיה עם זה, אני יכול לתת... כן, אבל רק תגיד להם שנתת בשבילם את זכר למחצית אם הם לא גרים בבית. איך, אם? נשואים כבר ש... משנה, אם אתה רוצה לעזור להם, אתה אומר, הנה זה כסף שלכם, הוא אבא אומר, זה כסף שלכם, אני נותן בשבילכם. עדיף שבאדם ייתן, כאילו גם יוצאים מצד עצמו אם יש לו. אבל אם אבא אומר, כמו שאני נותן לך עכשיו, כמו שמקדשים אישה, אני הייתי בחור ישיבה, אין לי שקל על עצמי. אבא שלי קנה לי טבעת, שאני אקדש את אשתי. והיה לי כסף משל עצמי לקנות את הטבעת ב1,000 ומשהו שקל. לא הייתי עובד. אבא שלי קנה לי טבעת, אמר, זה מתנה שלך, עושה מה שאתה רוצה. ואז אני מבינה, אני הולך לקדש אם זה אישה, זה שלי עכשיו. זה דבר פה. הוא נותן, זה חלק מחצית השקל, הוא נותן את זה במתנה, וזה בשבילם, הנה זה שלכם, ואתם נתתם מזה. אין בעיה. לגבי מתנות לאביונים, אז נותנים לשתי אביונים על כל פנים, טוב להדר בזה. לא לתת את זה ביד זה, עדיף עם משלוח מנות, לתת מתנות כמו שצריך. כמובן, אביונים לא מדקדקים. מה זה אביון? לא מדקדקים יותר מדי, אפשר להתחיל להיכנס לחשבונות בנק שלו. אם אתה יודע שהוא מצב בדרך כלל אברכים, מי שרוצה יכול להעביר, אמרתי לכם, אני נותן בו ביום, לאברכים שאני יודע שהמצב הכלכלי שלהם, באמת מצווה לעזור להם. יש לי אברכים בכולל שמצווה לעזור להם, ממש מהיד לפה כל חודש, להם הרבה ילדים. אני עוזר לאברכים, גם עוד אברכים מסביב אני עוזר, למי שאני מכיר אותו מסביב, אני מתקשר, הם באים אליי, באותו יום אני מזכה להם שיהיה להם ביום פורים. כי יש עניין להביא את זה ביום פורים. אבל גם אם אתה נותן למישהו, אתה לא תראה אותו בפורים, אתה תגיד לו, תשמע, קח את זה במעטפה, אתה נותן לו מעטפה, אתה אומר, סוגר לו את זה, אומר, תשמע, זה מתנות ליום, תזדכה עם זה בו ביום. בסדר? אז אפילו שהוא לא קנה בו ביום, בעצם זה שהוא הזדכה מזה, זה שלו. ואתה מחלק את זה בו ביום, כאילו... אני משתדל בעזרת השם לחלק את זה בו ביום, לפעמים אני נותן להם גם בערב, יש לנו לימוד בערב, אני נותן להם מחר וכותב להם מעטפה להזדכות מחר. משתדל לתת גם ביום של פורים, גם זה, יש לי הרבה שבאים אליי, מחלק להרבה אנשים, ברוך השם, אני אף פעם לא מדקדק. כן? מי שבא ופותח את היד, כל הפושט ביום הזה, כמו שמן השמיים, זה ברוחניות. כל הפושט נותנים לו. גם אדם שמבקש מהקדוש ברוך הוא בתפילות, כל הפושט נותנים לו... כל הפושט נותנים זה יום של בקשות, תפילות. יום של בקשות ותפילות. כן? בסדר? שנזכה. כן. עכשיו, אז מתנות לאביונים, אמרנו, נותנים לשתי אביונים, כל אחד סכום מסוים בשביל שיהיה לו לאותו יום. כלומר, 20 שקל, כל אביון 20 שקל, זה יפה מאוד, זה מכובד. מנה פלאפל, גם עם שתייה, משהו, בסדר? יש שאלה, יש סיטואציה קצת לא נעימה. אני מכיר, נגיד, אנשים שהם
המצב הכלכלי... כן. יפה. אז אני כל שנה, אני אומר לך, סתם דוגמה על עצמי, נפלתי 100, סתם דוגמה, אני מעדיף להגיד את זה כמה ימים לפני. שלא יתביישו. בדיוק ככה, ואני מקבל בשביל עצמי, זה כאילו... אבל לא, זה לא טוב. זו סיטואציה קצת לא נעימה לבוא, כאילו, עוד פעם, אני... כאילו אתה אומר לו, אני נותן לך מתנות לאביונים. ואתה אומר לו, כאילו... באותו יום לא צריך להגיד. שלא לבייש אותו. תגיד לו מתנה לפורים, באותו יום... תגיד לו בביט. כי באותו יום, אם אתה יודע שהוא עני, לא- אם הוא יודע שהוא עני, אתה לא צריך להגיד לו מתנות לאביונים. אתה מפעיל כן, את זה, אבל זה גם עוד ידוע פעם, יש שזה את הסיטואציה שאני לא בטוח שאני רואה אותו באותו יום, כמו שאתה אומר. אז הוא מביא לך מכוון לשם, הוא אומר. מכוון, נגיד, 3-4 ימים לפני ראית את הבן איך אדם. אתה יודע שהוא יפתח את זה ואולי יבזבז את זה? אני לא יודע. אני לא זה יודע. בעיה. אני לא יודע. חייב להודיע לו. בעיה. למשל, אני רוצה לעשות העברה לבנים של אח שלי, שניהם אברכים. לא, באותו יום לא צריך להודיע, מה שאמרנו. אם זה באותו יום, למה אני אומר לכם יום לפני צריך להודיע? כי יום לפני אולי יבזבז, הוא לא יודע מה זה זה. אתה עושה לו העברה לחשבון באותו יום. אבל אני צריך גם להודיע לו. לא, אומר לך שלא. אם באותו יום אתה עושה את העברה, הוא צריך לדעת מזה, כי הוא צריך להשתמש עם זה, הוא צריך להזדכות עם זה. נכון, אם אתה לא אומר לו, אם אתה לא אומר, אז לא... לא, הוא לא רואה. עוד פעם, אדם צריך להזדכות מזה, כלומר, אני צריך לקבל את זה באותו יום להזדכות עם זה. אני יודע שזה שלו. אם אתה מרים אליו, מה כדאי להגיד לו, אבל אתה לא נעים לך. עוד פעם, אני אגיד לך משהו. ביום פורים, אם הקדוש ברוך הוא ציווה לנו משהו מסוים, אין בושה בזה. אין בושה, אדם לא מתבייש. מה שהשם ציווה לנו, תדע לך, אין בושה בזה. כשהשם אמר לך לעשות את זה, אתה לא צריך להתבייש. עוד פעם, אתה לא חייב להראות לו, אני לא רוצה לבייש אותו. אתה לא אומר, קח, זה מתנות לאביונים. לא להגיד מתנות לאביונים. לא צריך. אני שואל. לא צריך להגיד. רגע, עכשיו לדוגמה, באותו יום, זה מה שאני מסביר, באותו יום, שידע רק שזה הוא גם לא. גם לא? עוד פעם, אתה מכוון, נגמר. איך הוא ידע? אבל במתנות לאביונים אתה תיתן לו כמה ימים לפני, למה הוא צריך להגיד לו? באותו יום. צריך להזדכות, באותו יום צריך להיות. טלפון אולי יבזבז את זה עכשיו במכולת בלחם חלב. תרשום לו להזדכות ביום פורים, הוא יבין לבד. בסדר, אבל הוא לא רוצה, הוא אומר שהוא לא רוצה לבייש אותו. אם זה באותו יום, אתה לא צריך להגיד לו. כי באותו יום ודאי שאתה מביא לו מתנות לאביונים. אני לא מבין, זה נראה לי באמת, אבל עדיין אני חושב שזה לא נעים. מה, אתה תתקשר אליו להגיד לו את זה שאתה מביא לו מתנות לאביונים? מה תגיד לו? אצלי אין בעיה. באותו יום אתה אומר לו, העברתי לך כסף. תקשיב טוב. זהו? אני יכול להגיד לך, מי שקשה לו, לא, שאלה מי? מי שקשה לו לבייש, שיגיד לך תודה. באותו יום העברתי לך כסף, הוא יודע שהעברת לו כסף, זהו, בשבילך מתנות לאביונים. לפני, למה אני אומר צריך להודיע? כי הוא יבזבז את זה לפני, אז אתה לא תקיים את המצווה. מי שנזקק, הוא לא יתבייש, הוא יגיד לך תודה. רגע, הרב, אם הוא לא משתמש בזה, רק פתח את זה, בעיקרון. עכשיו אתה מביא לאברכים, רק פתח את זה, לקח את זה אליו לחשבון, מה? רק שהוא הוא לא ידע, בהכרח עכשיו באותו יקנה את יום, זה לסעודה של פורים. באותו יום צריך להזדכות עם זה. לא, אבל הוא לא יקנה את זה בהכרח לסעודה של פורים. אין בעיה, הוא יעשה מה שבא לו עם זה. רק שהוא ידע שביום פורים יזדכה, אל תשתמש עם זה לפני פורים. בסדר, זה מתנות באמונה. עכשיו, משלוח מנות, אבל אני קצת אסיים מוקדם, כי אני צריך לצאת לשתי שיעור. מתנות לא מתנות, סליחה. משלוח מנות, נותנים משלוח אחד, מעיקר הדין משלוח אחד, אבל שיהיה בו שתי מנות. כן, שיהיה בו שתי מנות, כמובן, כל אחד לפי המעלה שלו, אתה לא יכול לבוא לאיזה מישהו מכובד, להביא לו איזה, אני יודע מה, במבה וקולה. יש מחלוקת, האם זה נקרא, כל אדם לפי המכובדות שלו. כלומר, אדם שהוא מכובד, איזה עשיר, תביא לו במבה וקולה, אז לא יצאתי ידי חובה. למה? מה זה שם? אבל הבאתי לו שתי מנות, עזוב שהוא מכובד, אבל אני יצאתי. כתוב, יש מחלוקת בפוסקים. למה לא? כי אתה כאילו מזלזל בו, הרי למה שתי טעמים יש למצוות משלוח? הבאתי אחד, מספר, הבאתי להרבות אהבה ואחווה, והשני, זה כדי שיהיה לו לסעודת פורים. איזה אהבה ואחווה? הבאת לו במבה עם קולה, זה אהבה אבל שום ואחווה? דבר, הוא אני לא לא יכול מתבייש? להגיד לו לסעודת פורים אם הוא אני עשה. מכיר אנשים, תקשיב טוב. לא, סתם. אני אומר לך, שאני אתה שומע אומר, באוזן מתבייש שלי, עליך אם הבאת לו? אני שומע באוזן שלי, אני שמעתי כמה אנשים שאומרים, תראה, לא מתבייש, תראה מה הביא לי. אתה קולט שההלכה לא סתם אומרת לך דברים, יש דברים בגו. כן, לפעמים הגאווה של האדם, מה, תראה, אני מכובד, מה הביא לי בבמבה, לא מתבייש, כזה משלוח הוא מביא לי? אני שמעתי, הייתי בדיוק, עברתי דרך הבית כנסת, אז הביאו לו איזה מישהו גבאי. אז הביאו לו איזה ממש איזה כאילו ככה, הוא לא מתביישים כמה אני עושה להם, זה מה שמבין. לפי המכובדות של האדם, זה רצית את חובה. יש שגם להביא גם דווקא למישהו שלא כל כך אתה אומר. נכון, יפה מאוד, להרבות אהבה ואחווה, כלומר יש מישהו שלא כל כך מסתדר איתו, היה איזה טאקרים, דברים כאלה, דווקא שם להרבות אהבה ואחווה. אמת, נכון? להתקרב לאיזה מישהו, כי זה העניין. אחד מהטעמים בעניין של משלוח מנות, זה להרבות אהבה ואחווה, והטעם השני, כדי שיהיה לו לסעודת פורים. נפקא מינה,
מה ההבדל? בתחילה שלפעמים אני אומר כל מיני משפטים של הלכתיים, תגידו לי אם אתם לא מבינים, הכוונה מה ההבדל, מה יוצא לי מזה? כלומר, אם אני עכשיו, נגיד, שלחתי לבן אדם משלוח מנות, והוא לא יודע מי זה שאני שלחתי לו את המשלוח מנות. הוא הגיע הביתה בצאת הכוכבים, פתאום אומרים משלוח בדלת, מתקשר אליי, תודה רבה אחי, איזה משלוח, חבל על הזמן, לא יצאתי ידי חובה. כי הוא לא קיבל את זה בפורים. כלומר, אני צריך לדעת שהוא קיבל את זה בפורים, או שאני שולח ילד קטן שנותן משלוח מנות, ילד קטן הוא לא בר שילוח. אז צריך לבדוק שהוא הביא, מישהו אחר הוא בר שילוח, לא צריך לבדוק. ילד קטן צריך לבדוק שזה הגיע למקום. אם זה ילדה? מעל 12. כן? לא צריך לבדוק? לא. מה ההבדל? אתה עושה לה פה הדרת נשים, שי? לא, זה לא... אישה זה אישה, אישה זה מעל הכל, אה? לא צריך לבדוק? לא. אם היא מעל... לא. אם מעל גיל 13 לא צריך לבדוק. ילד קטן בודקים כי הוא לא בר שילוח. עכשיו, אז לכן צריך באמת, לפעמים אדם שולח משלוח מנות, צריך לדעת שזה הגיע למקום, ויש כאלה מה עושים? משלוח בטלפון או בסופרים, ואומר, תעשה טובה, יש להם משלוחים מוכנים, תעביר לפלוני אלמוני. מתי הם מגיעים אליו? בשעה, אחרי שיצא פורים הם מגיעים אליו. צריך לבדוק, להגיד להם שם שאני שולח משלוח, להגיע בזמן, אדוני, אם לא, אני לא משלם לך. לא נותן לך את הכסף, כי כל העניין של המצווה זה בו ביום. איך יכול להיות מציאות שאני אשלח למישהו שזה לא בו ביום שלי? שולח למישהו מירושלים. אני בי"ד שולח לבן ט"ו. רגע, יש לי מישהו בירושלים, מה לעשות? אם אני בן י"ד, אני שולח לו ביום י"ד, אבל הוא צריך לאכול את זה מתי? בט"ו, לא באותו יום. כי אצלו בזה ט"ו. ורגע, והמתנות לאביונים? גם אותו דבר. אם אני שלחתי לו... אז רגע, יום למחרת אני עושה לו? ביום שלך אתה שם את זה בצד, אתה אומר, אני נותן את זה לפלוני אלמוני, ומחר אתה שולח לו את זה... טוב שאתה אומר לי. בסדר? עכשיו, אותו דבר גם הפוך, בן ט"ו, אם הוא ישלח בט"ו, הוא לא יצא ידי חובה, הוא צריך לשלוח לי מתי? בי"ד, הוא יצא ידי חובה. הוא ביום ט"ו, הוא לא יכול לשלוח, מתי הוא צריך לשלוח לי? ביום י"ד, מתי שיש לי, הוא שולח לי, הוא יצא ידי חובה. אם אחד מירושלים רוצה לשלוח לי, הוא צריך לשלוח לי בי"ד? נכון, הוא יצא ידי חובה למחרת גם. הוא יצא ידי חובה. לא צריך, זהו נגמר, יצא ידי חובה. רגע, אני צריך להקצות את הכסף. יצא ידי חובה. לא, רבנו. אופה, ביום י"ד, שהוא צריך להיות בט"ו בכלל, בירושלים, הוא שלח לי משלוח מנות, הוא יצא ידי חובה במשלוח מנות. רגע, מה זה להקצות? בט"ו הוא לא צריך לשלוח. מה זה להקצות? אני כרגע, אני רוצה להעביר את המתנות לאביונים, את המתנות לאביונים שלי, מישהו מירושלים. בסדר? לאחיין שלי מירושלים. בסדר? מתי אני עושה את ה... מה זה להקצות? אני עושה העברה בנקאית, מה זה להקצות? אז הנה חינמי, תקשור בכוונה, אני אומר, אני בסכום הזה מעביר לו מחר. כן, מעביר לו מחר, יפה מאוד, ומחר אתה... למה? אם הוא יעביר לו בי"ד. ויצאתי כאילו על היום שלי. נכון, יפה. אבל אם הוא יעביר לו בי"ד. הוא לא יצא ידי חובה. לא? לא, אלא אם כן, הוא אומר לו, מעביר לו בי"ד, והוא אומר לו להזדכות עם זה ביום ט"ו. אין בעיה, קח את המעטפה, מה עדיף? לא משנה, אין נפקא מינה. אם אתה אומר לו להזדכות, עדיף בו ביום שלו, כן? אבל זה לא משנה, אין נפקא מינה. אם הוא מזדכה אם ככה הוא תקבל את העברה יום אחר. כן, כן. אבל אם זה בנק לבנק, תעשה לו העברה מיידית. יש בנק לבנק, אני אמרתי שזה באותו רגע רואים את זה. עכשיו יש לו העברה מיידית. העברה מיידית, אפשר העברה מיידית. זה לא חייב זר, גם עסקים העברה מיידית. מבנק לבנק אתה רואה את זה. לא. היום גם העברה מיידית. טלפון נגד. 7:40. באותו שנייה אתה רואה. אז אני אסיים פה כי אני צריך לצאת. פועלים, אני מעביר מפועלים רק נסיים בעניין של יש העברה. משלוח מנות וסברנו מה צריך, ומשתה. אחרי שעשיתי משלוח מנות, קיימתי מקרא מגילה ראשון. אחרי זה מתנות לאביונים, משלוח מנות והמשתה בסוף. מי שרוצה לתת את דעת המקובלים, שיעשה גם את הסעודה ביום. יעשה את הסעודה ביום, ויכוון שגם הוא עושה סעודה אחר כך עם בשר, בקר, כמו שצריך, וסעודה עם לחם זה גם לצאת אני בדיכאוני שלא יכול לאכול לחם, אז גם סעודה עם בשר, בקר ויין, יוצאים ידי חובה, שיהיה לכולם פרעות שמח, ונזכה בשמחה ונזכה לגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן ואמן. חזק ברוך. לא. מה פתאום, אני בדיסקונט, אני עושה לך העברה, אתה מדבר את אין השנייה. בעיה, אבל זה רק בדיסקונט. אם אני בפועלים ואני אעביר לך לדיסקונט, זה לא... אולי אתה משהו אחר. בדיסקונט יש העברה מיידית, כל השנייה אתה מקבל. בנק למחרת פתאום. בדיסקונט. תלוי באיזה בנק. אתה תעביר לו, הוא יראה את זה מחרת. כי אתה פועלים. מה זה, נכבה לי בדיסקונט יש לך מסות הזהב הזאת, עם ידית. נכבה לי זה באמצע? אם זהב, אתה רואה אותו. לא יודע, זה עיוור. מקווה ששמעו. תאונה. ברוך השם, מהשמיים. צריך לארגן איזה, שיהיה כבל איזה, אתה יודע?
יש לי את הכבל, רק את זה צריך לארגן, אתה יכול... חכה שנייה, בוא נעשה את זה עכשיו. איפה יש לך שיעור? בוא נזמין עכשיו מאלי אקספרס. לא, מה להזמין? לא צריך את ה... יש לי את ה... חכה, נו, זה יש לי. כל הזמן טעינה. לא הבנת, יש לי כזה המעריך הזה. תמיד היה לי, מיקרופון יש לי, אני רק לא, צריך... עזוב, אני לא יודע, בוא נראה כמה זה עולה, אם זה עולה כמה שקלים. שנשמור אתכם שם, בשורות טובות לכולם. שיהיה פורים שמח לכולם בעזרת השם. מיק? הרב, אז נביא לך מעטפה כבר בשם לאדונים? כן, אם אתה רוצה שאני אגיד את זה. וארבע נפשות כמה זה? 100 שקל? מיק פור... אמרתי לך, זה אפילו פרוטה, מה שאתם בא לכם. לא, מה, 20 שקל כביכול ליום לאחד, וזה 40 שקל. כביכול 20, ככה אני עושה. אני עושה... אני 40 שקל. 20, 40 שקל. וזה לאברכים כאילו... אני נותן רק להביא. תשתדל, אני אביא לך ממש במצב כלכלי, נשאר לי ככה ואני נותן להם. אבל קודם כל זה אברכים. חודש העברתי לך, נכון? וואי, אני נתתי בבלק הזה, הביא לי את הקבלת כבר בראשון הכוח שהוא מופיע, הוא מוציא לי באופן אוטומטי. רגע שנייה, אני אזמין עכשיו, רבנו. אני חייב ללכת. איפה אתה מעביר שלי? אני חייב ללכת, יש לי קורס שאני הולך ללכת. אתה מעביר או שאתה הולך? אני הולך לקורס הזה, לא. זה מה שהוא נתן לך. זה מה שהוא הביא לך. אל תעשה את זה. טייפסי אני מזמין. תעשה את האלחוטי. לא אלחוטי, סליחה, עם חוט, סליחה, כן. בסדר? אני הלכתי מועלם, סליחה. תסתכל, אם יש לך מצוין, עוד יותר. עוד יותר. תבדוק את הפרסם, אם יש לך... אני אביא לך כסף, תבדוק. מועלם, תודה, להתראות. אבא. למה באתי, אמרתי, אני עצמה משהו, נתן לי תרגילים, אמר, אתה בא עם עצמה, באתי עם הידיים ו...